שלום, שמי שלי תשובה. אני שותף במוניטור דלויט, זרוע הייעוץ האסטרטגי של דלויט בישראל וראש המגזר הפיננסי בפירמה. לפיזיקאי הדני, חתן פרס נובל נילס בור, מיוחסת האמרה האלמותית, קשה לעשות תחזיות, במיוחד לגבי העתיד. אמירה זו מקבלת משנה תוקף בבואנו לחזות את מצבה של המדינה בשנתיים הקרובות. חברות וארגונים נמצאים בימים אלו בתהליך בניית תוכנית העבודה שלהם. מול אלו הנחות יסוד עליהם לעבוד. כיצד תיראה הכלכלה הישראלית ב-2024, ב-2025? אלו מגמות יניעו את המדינה, החברה והכלכלה לאחר המלחמה. במחצית הראשונה של נובמבר ביצענו סקר מנהלים שהקיף כ-140 בכירים, יושבי ראש, מנכלים וסמנכלי כספים בחברות מובילות במשק. על בסיסו גיבשנו תמונת עתיד לשנתיים הקרובות, המבוססת על מתודולוגיה של ניתוח תרחישים. אבל בואו נחזור מעט אחורה. השנה שקדמה לשביעי באוקטובר הייתה שנה לא קלה. הכיתוב החברתי, המשבר בהייטק, האינפלציה, עליית הריבית, כל אלו יצרו סביבה כלכלית מורכבת, והביאו להאטה בקצב הצמיחה ולגידול בגרעון בהשוואה ליד התקציב המקורי. שוק ההון פתח פער מול מקבילו האמריקאי, וגיוסי ההון של חברות ההייטק המשיכו לרדת במחצית הראשונה של השנה, למרות שבסיליקון ואלי כבר ראינו את התאוששות. במחצית השנייה של השנה אנו כבר עדים להתמתנות בקצב האינפלציה, אם כי היא עדיין נותרה מעל היעד, ושערי הריבית התייצבו. לראשונה מזה זמן רב, הריבית הריאלית הפכה להיות חיובית. ואז הגיע השביעי לאוקטובר. המלחמה מכה בעוצמה, אין בחזית הצבאית ואין בחזית הכלכלית. הפלשבק הראשון היה למרץ 2020. גם אז, עם פרוץ משבר הקורונה, עמדנו משתאים נוכח האירוע. להפתעת רבים מאיתנו, אחרי שנה קשה, הריבאונד העסקי היה יוצא דופן בעוצמתו. שנת 2021 הייתה שנה כלכלית מופלאה, עם קצב הצמיחה הגבוה מאז תחילת המאה. האם אנו צפויים לאירוע דומה גם בתום המלחמה הנוכחית? ניתוח מלחמות העבר מלמד אותנו שלא ניתן לגזור מסקנה חד משמעית לגבי התנהגות המשק לאחר המלחמה. בתום מלחמת יום כיפור נכנס המשק למספר שנים של צמיחה נמוכה, בעוד שלאחר מלחמת לבנון השנייה קצב הצמיחה של המשק לא ירד, ושוק המניות נסק ביותר מ-20% בחצי השנה העוקבת. אז לקחנו על עצמנו אתגר מעניין. לחשוב כיצד תראה כלכלת ישראל בשנתיים הקרובות. ראשית, בוא ונראה מה חושבים המנהלים במשק על השנתיים הקרובות. בחלק הראשון של הסקר בחנו מה חושבים המנהלים על תקופת הלחימה עצמה. תקופת הלחימה הוגדרה בסקר כתקופה שעד לחזרה מסיבית של המילואים ולהסרה של האיום על העורף. יותר מ-70% מהנשאלים מעריכים כי תקופה זאת תימשך לתוך 2024. מחציתה מעריכים אפילו מעבר לחודש פברואר. שאלנו, מהם שלושת הנושאים העומדים בראש סדר העדיפויות שלכם בתקופה הזו? ניתוח התשובות מגלה כי לצד התמודדות עם הירידה בביקושים, ניהול ההון האנושי, לאור היציאה למילואים ותפקוד חלקי של מערכת מוסדות החינוך, ונושא הנזילות היו המרכזיים בראיית המנהלים. בחלק השני שאלנו לגבי תקופת השיקום, לאחר סיום תקופת הלחימה. באופן לא מפתיע עולה כי כמחצית מהמנהלים מעריכים כי הם יידרשו לגידול בהיקפי האשראי שלהם, שהם למעשה כשני שלישים מצרכני האשראי. כאשר גם בתקופה זו עומדות סוגיות המימון והנזילות בראש סדר העדיפויות של החברות לצד שיקום הביקושים וניהול ההון האנושי. באופן לא מפתיע קיימת שונות בין הענפים השונים. למשל בענף הנדלן, רואים המנהלים במימון את הסוגיה המרכזית, לצד מחסור בכוח אדם לאור עזיבת העובדים הזרים והפלסטינאים. בעוד שמגזר התעשייה והיצואנים מוטרדים מהצורך להתאים את מבנה ההוצאות ולשלוט בשרשרת האספקה. נושא מעניין בסקר עסק במצבה הבינלאומי של ישראל. התמונה שעולה מהתשובות הינה עגומה. כמחצית מהיצואנים חושבים שתהיה הרעה ביכולת עשיית העסקים שלהם מול חול. כאשר מעל 80% צופים כי לציר סין, רוסיה, טורקיה צפויה להיות השפעה רעה על המשק. יתרה מזו,
כ-75% מהמשיבים וכ-90% מהמשיבים מקרב חברות הטק צופים הרעה במצובה הייחודי של ישראל כהאב טכנולוגי מרכזי. בסקר שנערך באמצע נובמבר התברר כי המנהלים במשק פסימיים יותר מקובעי המדיניות לגבי הפרמטרים המקרו-כלכליים המרכזיים. כשני שלישים צפו כי הגירעון בשנת 2024 יהיה גבוה מתחזיות בנק ישראל, שעמד אז על כ-3.5%. וכמעט מחצית צפו קצב צמיחה נמוך מ-2.5%. לאחרונה התקנו משרד האוצר ובנק ישראל את תחזיותיהם כלפי מטה, תחזיות המשקפות צמיחה נמוכה יותר וגירעון גבוה יותר. אי הוודאות השוררת במשק מקשה מאוד על בניית תמונה לישראל 24-25. לפיכך כינסנו אותנו צוות חשיבה שבנה את תמונת העתיד בגישה של תרחישים. שימוש במתודולוגיה של סנריו פלנינג מבוסס על זיהוי שני צירים מרכזיים שאינם בעלי אי וודאות גבוהה מחד ובעלי השפעה גדולה על העתיד מאידך. הציר הראשון שנבחר הוא ציר עוצמת המלחמה. ציר זה נע בין עימות ממוקד למלחמה כוללת. עימות ממוקד תואם יותר את המצב בחודשיים הראשונים של הלחימה. מספר הזירות מוגבל, עזה כזירה עיקרית, המלחמה העצימה תסתיים בתחילת 2024, והעומס על העורף יהיה נסבל. מנגד, מלחמה כוללת היא ארוכה יותר, גולשת עמוק לתוך 24, ומערבת גם זירות נוספות בעצימות גבוהה, בדגש על החזית הצפונית. העומס על העורף גדול, ופגיעה באתרים אסטרטגיים, בעיקר מתקני תשתית, מקשה על הפעילות בעורף. הציר השני הוגדר כסיכון המדינה הנתפס לאחר סיום המלחמה. סיכון המדינה הנתפס מורכב משלושה רבדים, הכוללים רובד מקומי, אזורי וגלובלי. סיכון נמוך מתאר מצב בו ברובד המקומי את הכיתוב של תחילת 23, תופסת אחדות. סדרי העדיפויות הלאומיים משתנים וממוקדים בשיקום הפיזי ובהחזרת הביטחון הלאומי. המזרח התיכון החדש מגיע לשיא עם חתימה על הסכם נורמליזציה עם סעודיה, והסכמי אברהם חוזרים לתפקוד מלא בהיבטים הכלכליים. ברובד הגלובלי, מעמדה של ישראל חוזר לרמה שטרום המלחמה. סיכון גבוה מתאר מצב הפוך. חזרת אנשי המילואים מעצימה לשיא את המחאה, כאשר מולם ניצבים תומכי הממשלה הנוכחית, דבר המעמיק את הכיתוב החברתי. ברובד האזורי אנו עדים לערעור של הסכמי השלום הנוכחיים, לצד מסמוס הסכמי אברהם וכתף קרה מסעודיה. ברובד הגלובלי אנו הופכים במדינות רבות למצורעים, והממשל האמריקאי מפעיל לחץ כבד על ישראל לשינוי מדיניותה מול הפלסטינאים. צירים אלו שונים בהשפעתם על העתיד הכלכלי של המדינה. בעוד לציר עוצמת המלחמה משמעות חד פעמית באופייה, הרי לציר סיכון המדינה הנתפס, המסמן למעשה את היום שאחרי, יש משמעות עוצמתית כווקטור או הזווית שממנה נצא אל העתיד. ולפיכך השפעתו הכלכלית של ציר זה גבוהה מזה של ציר המלחמה, מאחר והוא ישפיע על עתיד המדינה שנים קדימה. שני צירים אלו יוצרים למעשה ארבעה תרחישים או מצבי עולם עתידיים השונים זה מזה בתכלית. בצד שמאל למעלה, התרחיש האופטימי מבין כל הארבעה. קראנו לו עולים על הסוס. אני מניח שכולנו בסתר ליבנו מקווים שזה יהיה התרחיש שיתממש בפועל. ולמעשה, בין הזוג של תרחיש היציאה מהקורונה עליו דיברנו מוקדם יותר. בתרחיש זה המלחמה מסתיימת מהר יחסית, תוך מיקוד המאמץ המלחמתי בעזה. בצפון מושג הסדר למימוש החלטה 17-01 של מועצת הביטחון, לפי החיזבאללה נסוג מצפון לליטן. ממשלת אחדות שמה דגש על שיקום העיר של היישובים שנפגעו, שוק ההון מתאושש במהירות, ואיתו גם ההשקעות בהייטק. האנרגיה של תומכי ומתנגדי המהפכה המשפטית מנותבים לשיקום. המשמעות הכלכלית של תרחיש זה היא שצמיחה של כ-2% ב-2024 מועצת ב-2025 לרמה של 4-5%.
הגירעון הגבוה ב-2024 של כ-5% חוזר לרמה נורמטיבית בשנה לאחר מכן. דבר שמביא להתייצבות ואף לירידה ביחס חוב תוצר לרמה של 65%. מניתוח התחזיות של בנק ישראל, משרד האוצר וגופים שונים במשק עולה כי התחזית המיוחסת לתרחיש זה תואמת את הרוב המוחלט של התחזיות שבחנו. נראה כי רובנו מעריכים או מקווים כי זה יהיה תרחיש הייחוס לשנים הקרובות. מנגד עומד התרחיש הנגדי, הפסימי. תרחיש זה נקרא נפילה לתהום, והוא מייצג תמונה עתידית במלחמה מחריפה, ואנו נכנסים לאחדות הזירות. עוצמת הלחימה מול חיזבאללה עולה משמעותית, וייתכן שגם ביהודה ושומרון נחווה עימותים אלימים על סף אינתיפאדה. המלחמה מסתיימת רק עמוק לתוך 2024, וזאת לאחר לחץ אמריקאי ובינלאומי מסיבי. בהידרדרות ביחסי החוץ של מדינת ישראל מול מדינות המערב. הלחץ הפנימי נותן את אותותיו. במקום עיסוק בשיקום, אנו עדים למחאה נרחבת, הגורמת לחוסר יציבות פוליטית, וקושי ליישם תוכנית שיקום אפקטיבית. תרחיש זה מוביל אותנו לסביבה כלכלית קשה. הגירעון בשנת 2024 הינו דו ספרתי, והוא נשאר ברמה גבוהה של 3.5-4% גם בשנת 2025. הצמיחה בשנים האלו הינה שלילית, והמשק הישראלי נקלע למיתון עמוק. ההשקעות הזרות בירידה, ההייטק סופג פגיעה גם בדמות סגירה של מרכזי פיתוח של חברות רב-לאומיות מובילות. יחס חוב תוצר נוסק ל-80%, דבר המוביל לירידה בדירוג האשראי. שני התרחישים האחרים משקפים את מצבי הביניים. בתרחיש מזנקים לאחור, המלחמה אומנם ממוקדת, אולם בציר היום שאחרי אנו סבלים מסיכון מדינה גבוה. קצב הצמיחה נמוך ומשקף צמיחה שלילית לנפש. הממשלה מתקשה להקטין את הגירעון, ויחס חוב תוצר ממשיך לעלות לרמה של כ-70%. תרחיש אוף החול נגזר ממצב בו המלחמה כוללת, אולם במונחי היום שאחרי המדינה מצליחה לייצר דינמיקה פנימית חיובית. היא נהנית מסנטימט חיובי גם ברמה האזורית וגם ברמה הגלובלית. בתרחיש זה, שנת 24 היא אומנם שנה קשה, ומשקפת צמיחה אפסית וגירעון דו ספרתי, אולם הריבאונד בשנת 25 עוצמתי, ואנו עדים להתייצבות מהירה בפרמטרים הכלכליים המרכזיים. מודל התרחישים הוא מודל מורכב. הוא מחייב אותנו לבחון בו זמנית מספר לא קטן של תרחישים השונים מהותית זה מזה. הדבר נוגד את האינטואיציה שלנו לחפש תרחיש ייחוס עמו אנו אמורים להתמודד. אולם בדומה לתפיסה הצבאית המושתתת על מתן מענה לתרחישים שונים בשדה הקרב, למשל במודל של מקרים ותגובות, כך גם הדבר בניהול העסקי. גם אם תוכנית העבודה ל-2024 צפויה להסתמך על תרחיש ייחוס יחיד, חשוב להמשיך ולבחון תרחישים אחרים, להבין את המשמעויות שלהם לחברה, ולבנות את כלי ההתמודדות למקרה שהם יתקיימו. השבעה באוקטובר לימד אותנו שוב שהצמדות לקונספציה אחת היא שגיאה. הדבר נכון גם בהיבטי הביטחון הלאומי וגם בחשיבה על תוכנית אסטרטגית, תוכנית עבודה. בחלק השני נבחן 8 מגמות עוצמתיות שנולדו או הועצמו מאוד בעקבות המלחמה, ושצפויות ללוות אותנו לאורך השנים הקרובות. אנחנו כאן כמובן בשבילכם לשמוע ולהתייעץ, ותודה על ההקשבה.